שבותים נמצאים אצל יוסף, לא מכירים אותו, ומרגישים שנרקמת סביבם עלילה, עם הכסף, עם עסקים, עם המרגלים, לסגוי ללולייני ולוקחס עויסוני לעבודים, משהו נורא, הולכים לעשות אותם עבד עולם במצרים, ואס חמורייני, שומעים איזה טרגדיה עומדת לכל השבותים, הולכים לעשות עליהם עלילה, לקחת אותם לעבדים, וגם את החמורים יקחו מהם. איך הוא אומר? לוקחים אותו למאסר עולם, ואת השעון זהב שלו גם לקחו. מה זה ואס חמורייני? שואל הרמב״ם. אומר הרמב״ם, כי זה האשתבס. זה האשתבס. מומן זה כמו גוף. עכשיו, השאלה אס חמורייני היא שאלה ידועה. יש שתי תירוצים, יש קסידה שטרץ, אני לא יודע אם מותר לי להגיד, בישיבה של רב דוב, זה בסדר, אולי בקמפ, מותר לעשות בקמפ מה שלא עושים כל השנה, כן. רק שלא יגידו לרב דוב, שלא יחס עלינו. מספרים על הרב מלובלין, כך קסידה מספרים, שהוא אמר שהוא זוכר שהוא היה אחד מצונו של יענק ווויני, הוא היה בימה, בזס יענק ווויני, הוא זוכר אפילו את הצליפה של השוט שיענק ווויני נתן לו, כך קסידה מספרים. השבותים אמרו לו, כך זה סוני לעבודי ואיזה חמורייני, זה לא החמורים שרואים פה בחוץ של הבדואים. זה איזה מין טנאו, איזה מין מישהו, איזה מישהו גדול. זה חסידי שתרץ. עכשיו נגיד לומדי שתרץ.